טוב, קודם כל אני רוצה להקדיש את השיעור לעילוי נשמתו של יונתן אדלר. מי ששמע, היום נגמר השבעה שלו, נפטר לפני קצת יותר משבוע בגיאורגיה, בסיבות טרגיות, היה החניך שלי בנווה שמואל בעבר, סדנה יהודי יקר. אני רוצה, באמת, אולי כבר תמצאו את כל העניין של עזרה וכולי, אני רוצה ככה לתת אולי קצת את הרקע, לנסות לשים לב מה ההתרחשות. אנחנו יודעים שחז"ל מספרים לנו שעזרה תיקן את הטבילה לבעלי קריין, אבל בעצם הרקע והנקודות שבאמת מתרחשות בספר עזרה לא תמיד שמים לב אליהם, ובעצם לתפנית ולמהפך שעזרה מחולל. אז אחר הדברים האלה, מי שמכיר, פרק ז' בספר עזרא, פתאום הופיע לנו עזרא שלא הופיע עד אז. ואחר הדברים האלה, במלכות ארתחשסתא, מלך פרס, עזרא בן שריה, בן עזריה, בן חלקיה, בן שלום, בן צדוק, בן אחיתוב, בן אמריה, בן עזריה, בן מריות, בן זרחיה, בן עוזי, בן בוקי, בן אבישוע, בן פנחס, בן אלעזר, בן אהרון הכהן. כל העילה ניוחסין הזה כדי לספר לנו שעזרא שנמצא בסוף התנ״ך, הוא צאצא ישיר של אהרון הכהן. איזה כהן? כהן הראש, כמובן, כהן הגדול. ומפה מתחיל בעצם הסיפור, סיפור עלילתו של עזרא. לכאורה הדבר לא הכרחי במיוחד, עוד שנייה נחזור לשם. אז אני רוצה להזכיר מה זה הכהן בתנ״ך, בהקשר אולי מה שכבר נאמר. והיו על אהרון ועל בניו בבואם אל אוהל מועד ובשתם אל המזבח לשרת, כן? יש בגדים מיוחדים לכהן, בגדי קודש, והבגדים האלה הם מיוחדים מתי? למימד הפיזי, למימד הגיאוגרפי של הכניסה אל הקודש פנימה. ונועדתי שם לבני ישראל ונקדש בכבודי. שם לכאורה גם מתרחש המפגש הכי עוצמתי בקודש הקודשים. וכך אומר הקדוש ברוך הוא, וקידשתי אותו המועד ואת המזבח ואת אהרון ואת בניו הקדש לכהן לי. כמו שלמדנו הרב ראם לא מעט, שהכהן הוא חלק אינטגרלי מהמקדש. הכהן הוא ממש חלק ממנו, כמו שאפשר לראות כבר בתחילת פרשת תרומה, ואולי אפילו פסוקים שיכולים להפתיע. שמן למאור, מסמים לשמן המשחה ולקטור את הסמים, אבני שום ואבני מילואים לאפות ולחושן, כן? הכלים, העזרים של המקדש, באים ביחד בדיוק עם כלי הכהן עצמו, שהוא בעצם הופך להיות ממש חלק אינטגרלי מהמקדש. מרחב העבודה הוא בקודש, ככה זה די ברור גם מספר שמואל, כשמוכיחים את אלי, ובחור אותו מכל שבטי ישראל לכהן, לעלות על מזבחי, להקטיר קטורת, לשאת אפוד. אפשר לראות מכל המקורות האלו, שהכהן באופן מאוד מובהק ומאוד מוצהר, לאורך רוב התנ״ך, בקושי אפשר למצוא תיאור של הכהן בהקשר של התורה, ומה שכן אפשר לראות שהכהן הוא איש המקדש, העבודה בתוך הקודש. האם זה הכרחי, האם זה אימננטי? שאלה טובה, נגיע לזה עוד רגע. אבל אני חושב שגם אפשר לשים לב שבניגוד לכך, יש דמויות שהן דמויות התורה. ויאמר אדוני אל משה, עלה אליי ההרה ואהיה שם ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה אשר כתבתי לאורתן. מי עולה ביחד עם משה אל ההר ומי נשאר למטה? אז באופן טבעי היינו מצפים שאהרון יעלה עם משה, אבל אהרון לא עולה עם משה אל ההר, ומי שעולה איתו זה יהושע משרתו, ואהרון וחור מבעל דברים ייגש אליהם. כלומר, גם פה אפשר לתפוס שיש איזשהו פיצול בין איש התורה, שגם בדור הבא מי שמצווה לא ימוש ספר התורה הזה מפיך והגית בו יומם ולילה, הוא דווקא יהושע ולא הכהן. בעצם מצטייר לנו באופן כללי, בחומש, אני חושב באופן יחסית מובהק, איש התורה ואיש המקדש. האם זה דברים סותרים? שוב, לא בטוח. אבל משה וישוע מהווים ציר, משה קיבל תורה מסיני, שרה לישוע וישוע לזקנים, הקשו על זה כבר המחקרים. כידוע, אין פה כהנים שהם לכאורה אמורים להיות מוסרי התורה. אני חושב שזה מעוגן יחסית בפשט. אנשים אולי טוענים שזה בא להפקיע את מעמד הכהונה בבית שני וכל מיני דברים כאלה, אבל אני חושב שברובד הפשט בהחלט אפשר לראות את זה בתנ״ך כזרימה מאוד טבעית, הזרימה של איש התורה אל מול איש המקדש.
ואז פתאום מופיע לנו עזרא. עזרא, באופן מובהק, כמו שאמרתי, בפרק ז' בספר עזרא, מיוחס באופן ישיר עד אהרון הכהן. ואז מיד לאחר, בין מה שהקראתי לפני כן, בין פנחס, בין אלעזר, בין אהרון הכהן הראש, הוא עזרא עלה מבבל, והוא סופר מהיר בתורת משה, אשר נתן אדוני אלוהי ישראל, ויתן לו המלך כיד אדוני אלוהיו עליו כל בקשתו. באופן מובהק, פעם ראשונה אני חושב, הכהן הגדול במידה מסוימת, או לפחות היינו מצפים שהוא יהיה הכהן הגדול, לא מאופיין בעבודת מקדש. הוא כן, הוא תורח והוא עומד כדי לעלות כלים למקדש מבבל, אבל באופן מובהק, התנ"ך בא ומדגיש לנו שעזרא הוא סופר מהיר בתורת משה. הוא מיוחס לאהרון, אבל מצד שני הוא סופר מהיר בתורת משה. הוא איש של תורה. זה כבר, אני חושב, משהו שאפשר לראות שהוא מעוגן ברובד הפשט. וכמו שאמרתי, אני חושב שהחשיבות להצגת הדברים ככה, שבאמת עזרא הוא השילוב המובהק הראשון שיש בין מישהו שהוא ממשיך של תורת משה, אל מול מישהו שממשיך במידה כזאת או אחרת של הכהונה. כלומר, מיוחס באופן מובהק לכהונה, אבל עוד שנייה נראה במה עיקר פועלו. תניא, אמר רבי יהושע בן קורחא, מלאכי זה עזרא, וחכמים אומרים מלאכי שמו. אז באמת זו אמירה מאוד מוזרה, מה הקשר בין מלאכי לבין עזרא. ידוע שבספר מלאכי מתואר הכהן, שהוא החריג מכל הכהנים שדיברתי עליהם לאורך התנ"ך. פתאום לראשונה מופיע לנו כהן ששפתיו שומרות דעת, תורה יבקשו מפיו, כי מלאך השם צבאותו. אני חושב שעל רקע הזה... זה גם זכות תורת משה עבדים. כן, וכמובן, זה מתחיל, פרק א' באמת מדבר יותר בהקשר המקדשי, פרק ב' מדבר על הכהן המשרת כאיש תורה, ובאמת מלאכי חותם, זכרו תורת משה עבדי. והדברים האלו מתקשרים בעצם אל דמותו של עזרא, כזה שחותם את התנ"ך גם כן, חותם אותה עם קריאה לזכירת תורת משה. ובהקשר הזה אני חושב שאולי אפשר להבין מה זה מלאכי. מלאכי זה המלאך החדש הזה, שאמור לקשר את העם להשראת השכינה, אבל פתאום בספר מלאכי, אותו מלאך הוא מלאך שפועל דרך התורה גם כן. הוא לא פועל רק דרך המקדש. ואני חושב שהרקע ההיסטורי לדברים האלו מאוד, מאוד קריטי. כיוון שמרכז הכובד בבית ראשון היה עבודת השם, דווקא בעבודת קורבנות, דווקא בעבודה פולחנית. המאבק העיקרי מול עם ישראל באותה תקופה, זה לא כמו בבית שני, מה הדרך הנכונה בלימוד התורה, בפירוש התורה, בסמכות התורה. המאבק העיקרי בבית ראשון, אני חושב, המאבק הרוחני הפנימי האמיתי, לא המאבק מול עבירות מובהקות של עבודה זרה, שפיכות דמים וכולי, היא קודם כל המלחמה בבמות. כי באמת התפיסה של עבודת השם היא דרך עבודה מקדשית, היא דרך עבודה פיזית. ובאמת, זה אולי גם אחד הדברים שמביאים לחורבן בית ראשון ברובד הפשט, כמו שירמיהו אומר בפרק ז', אל תבטחו לכם את דברי השקר לאמור, היכל השם, היכל השם, היכל השם המה, וכו' וכו'. ובאתם ועמדתם לפני בבית הזה, אשר נקרא שמי עליו, אמרתם, ניצלנו למען לעשות את כל התועבות האלה, המערת פריצים היה הבית הזה, וכו' וכו'. עזרא מגיע בסוף תקופת התנ"ך, בתחילת בית שני, והוא אומר, אני הולך לעלות מעזרא ואני הולך לייצר שינוי בעם, והשינוי הזה חייב לעבור דרך העם. השינוי הזה לא יכול להיות שמציאות שבה העם לא מחובר לתורה והעם מחובר רק לעבודה מקדשית. זה לא עובד. ולכן בתוך הדברים שחז"ל מונים, ואני חושב שראוי לעיין הרבה בכל תקנות עזרא, אבל תקנות מרכזיות אולי ביותר שאנחנו מכירים היום, זה שקוראים במנחה בשבת וקוראים בשני וחמישי, ותיקן את טבילה לבעלי קריין. עוד רבי שמעון מלעזר אומר, עזרא תיקן להם לישראל שיהיו קוראים קללות שבתורה קודם, שבתורת כהנים קודם עצרת, ושבמשנה תורה קודם ראש השנה. בעצם לייצר קריאות בתורה המוניות בכל העם, שכולם יהיו חלק מהתורה. עזרא בא ואומר, אני ממיר את מרחב המקדש אל תוך המרחב של התורה, בכל מקום, בכל אתר,
ואני מעביר אולי את אותה הופעה שאמורה להיות בעומקו של קודש הקודשים, להיות נחלת הכלל. זה לא מספיק, זה לא עבד בבית ראשון, וזה חייב להיות משהו שכל העם שותפים בו, כל העם בקיאים בתורה, אפשר לראות הרבה תיאורים של, אולי התיאור הכי חזק זה שאיך שלא נפרש את זה ברובד הפשט של חגיגת חג הסוכות, שכנראה העם לא בדיוק חגג סוכות כמו שצריך עד ימי עזרה וכו' וכו', התורה לא הייתה נחלת הכלל. אבל אני חושב שברובד עמוק יותר, דברים שאולי חשבו עליהם קצת בעיון פה בישיבה, בעצם מה מייצר את תבילת עזרה באופן יותר פרטני? תבילת עזרה בעצם ממירה את אותה תבנית חשיבה שיש לנו על עולם הקדושה, על עולם הקדושה של המקדש, ובעצם בניגוד אולי לקצת דברים שנאמרו באיך להבין מה זה טומאה וטהרה, אני רוצה להציע הסתכלות כללית, כן, שהטומאה והטהרה קשורים לשתי זרמים של עץ הדת ועץ החיים שמבטאים את אנרגיות בסיסיות מאוד בקיום האנושי, ואני חושב שאפשר לראות אותם לאורך כל הדרך בטומאה וטהרה, כמו שרבי יהודה הלוי אומר בנוגע לציר החיים והמוות. אני חושב שגם ציר התודעה והכוונה, הפרספקטיבה האנושית שהרב נריה קצת הרחיב עליה, ובכלל דברים שנטמעים על ידי כוח הכוונה והמחשבה של האדם, בעצם עץ הדעת ועץ החיים שמופיעים לנו בתוך כל מיני הקשרים. ומהבחינה הזאת, כל הנפקמינה, כמו שאנחנו יודעים, לטומאה וטהרה, מהי בסופו של דבר? למקדש, לקודש, ולעוד לקודש הפרטי בחיי איש ואישה, אבל זה נשאיר בצד בינתיים, שגם בזה עזרה מתקן כל מיני תקנות, לא נכנס לזה. אבל מה נפקמינה של טומאה וטהרה? האם אתה יכול להיכנס לקודש או לא? האם אתה יכול להיכנס ככה חופשי חופשי, או שיש הכנה, יש תודעה, ומחשבה מעמיקה לפני שנכנסים לקודש. מהבחינה הזאת, אולי בדומה למה שנאמר כבר, טומאה וטהרה היא מערכת של טומאה וטהרה בכללותה, היא יוצרת רגישות לאנרגיה של החיים, לאנרגיה המינית שהיא האנרגיה שמחוללת חיים ומביאה החיים לעולם. ואי אפשר לנתק את התודעה בעולם שלנו, ואת התודעה אולי שהיא לא מספיק מבוררת ושהיא כל הזמן יכולה להתאר, וגם החיים שכל הזמן יכולים להתאר, מכניסה אל הקודש ואל קודש הקודשים, כשהנקודות האלה לא מספיק מבוררות. מערכת הטומאה וטהרה יוצרת תמורי עצור, תמורי עזרה, להיות מודע, להכניס את התודעה חזרה, להתחבר מחדש לחיים, גם אחרי איזה שהם אירועים משמעותיים, יותר ופחות, בכלי ההולדה, כלי החיים. ועזרא לוקח וממיר את הנקודה הזאת ואומר, גם תורה זה אותו דבר. ובנקודה הזאת אני לא נכנס עכשיו לרבי יהודה בן מטרה וכו', אבל אני חושב שזה איזשהו תמרור שנשים לב. תורה כן מקבלת טומאה בעיניי. בבית שני זה היה דוגמה מצוינת, וגם בימינו לא חסרות דוגמאות לתורה שמקבלת טומאה. ועזרא בעצם בא ומזהיר ויוצר מערכת. כמו שלא נכנסים למקדש ככה חופשי, ככה גם לא נכנסים ללימוד תורה ככה חופשי. העזרה לוקח את ההפצה שלו, של התומה של התורה, סליחה, בכל עם ישראל, אבל הוא יוצר ביחד איתה את מערכות ההגנה ההיקפיות שהתורה כבר יצרה לכניסה אל הקודש בממד הפיזי. אני חושב שזה באמת מהפך היסטורי, עזרה כמישהו שהוא בעצם גם כהן, אבל הוא גם איש התורה, שהוא גם בבית ראשון במידה מסוימת, והוא גם כבר בבית שני, הוא גם איש התנך, אבל איש התורה שבעל פה שבתנך. ואני מקווה גם, כמו שהרב יעקב ציין, שהחיבור שאנחנו מקווים ומייחלים לו בין תורה שהיא בתוך מאב של אדם, ואדם שהוא מלאך השם צחקות, גם תתחבר עם תורה שהיא בממד הפיזי, בממד המקום, ובדמות מקדש שמהווה קשר עם הקדוש ברוך הוא, גם כן, או אולי אפילו יותר מהתורה, כמהלך שלם וגדול. שיהיו הדברים לעילוי נשמתו של יונתן.